שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר לנקות מחבת או סיר שנשרפו, וכל יתר האופציות לנקות אותם לא ממש צלחו. לא תרסיסים ולא הרתחות ולא כל מיני דברים. אז אם אנחנו נסתכל פה על המחבת הזאת, אז אנחנו נראה שיש פה שחור והיא שרופה, והיא נשרפה פשוט ממים. הרתיחו כאן מים, שכחו את זה על הגז, ופשוט נשאר פה שחור, ועם כל מיני חומרים ותרסיסים שניסינו להוריד את השחור הזה לא הצלחנו. אז אנחנו הולכים עכשיו לנסות איזשהו פתרון קצת חריג, קצת רדיקלי, אבל מוצלח. אז אני רוצה להראות לכם. מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לקחת מברשת פלדה. יש לי פה 3 מברשות שאפשר להשתמש בהן. המברשת הזאת היא תנקה ככה בצורה הזאת. שתי המברשות האלה ינקו ככה, שזה יותר נוח. אני אישית מעדיף את המברשת הזאת כי היא יותר רחבה. נרכיב את המברשת הזאת על מקדחה, ואני אראה לכם איך עושים את זה. ממש קל, ממש פשוט. הרכבנו את המברשת על המקדחה, שמים את המקדחה על מצב קדיחה רגילה, לא רוטט כי זה יעשה הרבה רעש. עובדים בזהירות כי המברשת, אם נוגעים בה בצורה לא זהירה, היא עלולה לדקור אותנו. אז אנחנו עובדים בזהירות, ופשוט מה שעושים, במידה והמחבת מתחילה לקפוץ לכם, תוך כדי שאתם עובדים ואין לכם מי שיחזיק אותה, אז אפשר להחזיק אותה בין שתי הרגליים שלנו, ולעבוד בזהירות. שימו לב, המקדחה קופצת מדי פעם, אז לא להיבהל, לא ללחוץ חזק מדי. הקפיצות האלה שראיתם, זה חלק מהעניין. קשה למנוע את זה, מאחר ואנחנו לא יכולים להחזיק את המברשת בדיוק בניצב למחבת. אם היא טיפ-טיפונת ככה או טיפ-טיפונת ככה, זה יגרום למקדחה לקפוץ. אז אנחנו צריכים להחזיק את המקדחה חזק בידיים, ולא ללחוץ מי יודע מה יותר מדי על המחבת. זה כל הסיפור. ככה נראית המחבת אחרי שבעצם ליטשנו אותה. תכלס, התהליך של מברשת הפלדה על התחתית של המחבת זה תהליך של ליטוש. עכשיו אם תשימו לב, רואים קצת הבדלים בצבע. אתם רואים פה, לא יודע אם אפשר לראות את זה במצלמה, אבל פה זה הצבע שלה שונה מאשר פה למעלה. זה המקורי, זה פה אחרי הליטוש. רצוי לעשות שכבה עדינה של ליטוש, זאת אומרת לא לקרוע את התחתית של המחבת יותר מדי, כי זה מוריד שכבה של ברזל. בכל מקרה, אחרי שכל החלק המכוער ירד ונשאר החלק הנקי, חשוב מאוד לשטוף עם צמר פלדה או עם סקוטש ברייט או עם איזשהו משהו, לא סתם ספוג רך, אלא משהו קצת יותר קשיח, קצת יותר שיגרד, או טיפונת שיגרד את השכבה שבעצם הוסרה, ורק אחרי זה 2-3 טיפות כאלה רציניות, רק אחרי זה אפשר להשתמש במחבת. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לנקות תחתית של המחבת או סיר שנשרפה, וכל האמצעים האחרים לא צלחו. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים, סרטונים, מאמרים, תגובות. עשו בהם שימוש, תקנו בעצמכם, שתפו אחרים, הגיבו, תהנו, ונתראה בסרטונים הבאים. להתראות.